皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。あす、ビッコラタタウスプリンピキー、アタルママシハモドマレブドバリムハモディム。あす、アンロゾクラティメマツァティタタザデレクミシュシムリツリビインスタグラム、アハドメケム、או שפשוט עשיתי חיפוש ומצאתי אותו. אבל בכל מקרה יצרתי איתם קשר והם אמרו לי, בטח את יכולה לעשות סרטון עלינו. אז ראיתי אחד מהפרטים שם שממש רציתי, ממש רציתי, שזה האוגר החמוד הזה. תראו איזה מתוקי, זה לא רק בובה, זה תיק. אז כבר הכנסתי כבר כמה דברים בפנים, רק שלראות לכם את העומק וכמה אפשר להכניס. אז הנה הפתח פה מאחורה. אז אני חושבת שהתיק הזה נהדר יותר לחורף, כי הוא נורא נורא חם, כי עכשיו אפילו ששמתי אותו הוא די חם, אפילו שנעים בחוץ ביפן עכשיו, לפחות היום. אבל בכל מקרה הוא כזה מתוקי והייתי חייבת להשיג אותו, זה חמוד. הכנסתי שם תיק מלא איפור, הכנסתי ארנק, הכנסתי טלפון ומצלמה ומפתחות. אז כאילו נכנסים שם המון דברים. עוד יש לי טלפון ענקי, יש לי את האייפון 6 פלוס, ובעיקרון אני ממש מאוהבת בזה. יש לזה איכות טובה, הפרווה ממש נעימה, האוגר החמוז נראה כזה מתוק, אבל כזה מתוק. תראו את הפרצוף הזה, תראו את זה. בא לכם לבוא ולעשות ככה, לעשות לו ככה, כזה חמוד, ממתי על זה. ראיתי את זה ואני כאילו התאהבתי, אמרתי לא, אני חייבת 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 להראות לכם. אחרי זה הזמנתי את החולצה הזאת שעליי, ואישית אני מאוד מאוד אוהבת את הבטיחים. כל פעם שאני רואה משהו עם הבטיח אני כאילו חייבת להשיג את זה. יש לי גם סיכה של הבטיח, מישהו זוכר מאחד הסרטונים שלי. אז לקחתי את זה, וזו חולצה ממש נהדרת לקיץ, היא נעימה, האיכות שלה מעולה. האתר הזה הרבה יותר טוב מאשר כל האתרים הסינים שהייתי עושה סרטונים עליהם. כאילו כבר מרגישים בהבדל, זה כאילו חולצה שקניתי בחנות ולא בסין במפעל או משהו כזה. היא ממש נעימה, אוורירית, היא טיפטיפונת שקופה, אבל ממש טיפה בקושי רואים את זה. אני אוהבת את האבטיחים החמודים המצוירים האלה, הם כאלה חמודים. ויש לו מין עיגולים עם קרעים ככה, אבל זה, לא יודעת, ממש משתלב יפה. אני מאוד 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 אהבתי את החולצה הזאת, היא מדהימה. זה בינתיים שני הפרטים האהובים עליי מכל מה שהזמנתי. אז הזמנתי שמלה שהיא נראית ככה. בתמונה היא נראית כאילו קצת יותר ארוכה, היא בקושי מגיעה לי לברך, היא ממש קצרה. זה נראה לי שמלה נהדרת יותר לים או לבריכה, כי ממש מיני מיני זה, ואני בן אדם לא גבוה, אני כאילו 1.52 מטר, מי שלא יודע. וחשבתי יאללה זה יישב עליי, אני קטנה וזה, לא, זה יותר לנערות נראה לי השמלה הזאת, אולי בנות 12 או משהו כזה, יותר יתאים להם, או מישהי שקצת יותר נמוכה ממני, כי זה ממש מיני מיני מיני. אני אוהבת חצאיות ושמלות שמגיעות לי לפחות כמעט עד הברך, אבל זה ממש פצפוני. אבל האיכות של השמלה הזאת היא נהדר, היא סטרצ'ית, היא יושבת ממש יפה על הגוף, התפירה שלה מעולה, ויש להם חגורות כאלה שאפשר לקשור מאחורה מן פפיון, והכל נהיה יפה וחמוד. היו שם בעוד צבעים, היה נראה לי בשחור ובאדום אם לא טועה. אז פעם בה אני אקנה אולי שמלה אחרת, ובאורך טיפ טיפה יותר ארוך, כי היא ממש קצרת רוב, היא ככה צרצרונת. אבל נראה לי אני לבש אותה לבריכה או משהו כשאני אלך עם חברים. הדבר הבא שקניתי משם זה המסכת הפנים החמודה הזאת. אז ביפן לובשים מסכות פנים. זה לא כי יש פה סוג של מחלות או זומבים או מתקפת, איך קוראים לזה? גרעינית? משהו כזה? אני לא בטוחה מה אתם חושבים מה קורה פה ביפן. אבל בעיקרון זה לא. הם פשוט אנשים שיש להם אלרגיה, הם לובשים מסכה, זה ממש עוזר כשהם מצוננים ולא רוצים להדביק אנשים. אז בעיקרון זה די נורמלי לבוש מסכה ביפן, וגם נראה לי כמה מדינות אסיאתיות אחרות. ואני גם התחברתי לרעיון הזה, וזה נוח כשאני חולה, לא רוצה שאף אחד יראה לי את הפרצוף המנוזל שלי או את שפתיים היבשות שלי, אז אני כאילו לובשת את זה וכובע והולכת לעבודה, כי צריך לעבוד. וראיתי את העיצוב החמוד הזה, היה שם עם עוד כל מיני פרצופים חמודים, עם הבעות פנים אחרות. אמרתי, יא, זה חמוד כל כך, זה אחלה לקחת לעבודה, כי אני עובדת עם ילדים, אז שיהיה להם משהו חמוד לראות, ואני כאילו תמיד נראית כאילו אני מחייכת, וכאילו עושה
אז זה ממש התאהבתי בזה, והמסכה מאוד מאוד נוחה. אפשר נראה לי לחבס אותה כמה פעמים, זה לא מסכה חד פעמית, שבדרך כלל קונים בביתי מרקחת פה. ונראה לי היה גם ציורים של, עיצובים של פיקאצ'ו, והיו עיצובים כל מיני חתלתולים ועיצובים אחרים. אני בחרתי את זה כי זה נראה כמו חתלתול, ויש לי שיניים קטנות כאלה וקצת סומק, וממש אהבתי את זה. ותמיד רציתי מסכת פנים שהם קצת עיצוב שונה ולא אחת פעמיות האלה, אז אני מאוד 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 שמחה. הדבר האחרון שהזמנתי, הזמנתי גרביונים, ואני יודעת שעכשיו מתחמם וזה, אבל תמיד תמיד רציתי גרביונים שהם עם עיצוב של קומיקס כזה. מאז הסרט של ליאון, אם מישהו ראה את הסרט וראה שנטלי פורטמן לובשת מין גרביונים כאלה שהם קומיקס, ומאז שהייתי קטנה תמיד רציתי אותם, וחשבתי נמצא ביפן, אבל בסופו של דבר שלא מצאתי, מצאתי באתר הזה, וממש רציתי אותם. אני אלבש אותם בחורף עם מכנסנים וחציות קצרות, וזה יהיה פשוט נפלא ומושלם, וזה יושב ממש טוב עליי. זה איכות טובה, היא לא נראית כאילו שזה הולך להיקרה עוד רגע, וזה לא הורס את התמונה, התמונה נראית ממש טוב על הרגל, וממש אהבתי את זה מאוד מאוד מאוד, ואני מתה שיהיה קצת יותר קריר, ככה אני יכולה לרבוש את זה. כשהביאו לי את החבילה, הביאו לי כרטיס ביקור קטן שלהם, של הספרי פיקי, ומאחורה יש את ה-QR קוד, מי שרוצה לעשות QR קוד זה אפשרי, אבל אני אשים גם ככה קישור בתיבת המידע. והביאו לי גם את זה, זה נראה כמו סימניה לספר, נראה לי שאני אשתמש בזה לספר או משהו כזה. וזה השקית שזה הגיע, פשוט שקית פצפצים כזה, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, שקית bubble wrap, ביפנית קוראים לזה פוצ'י פוצ'י, ככה תזכרו את זה כי זה נשמע חמוד, פוצ'י פוצ'י, שקית פוצ'י פוצ'י כזאתי. וכל דבר הגיע בתוך זיפר סגור כמו שצריך, ויש את הלוגו של ספרי פיקי, שזה פשוט נהדר איך שהם ארזו את זה. החבילה הגיעה מהר, ומהר אליי, כי אני גרה ביפן, ונראה לי החברה נמצאת איפשהו בטיוואן או סין, אני לא בטוחה, אני צריכה לבדוק, אבל יש שם את כל הדברים החמודים שיש ממש. מישהו אוהב קוספלייס ומחפש תחפושת, או שאוהב דברים חמודים, שייכנס ויברר לאתר הזה. אז אהבתי איך שארזו את המוצרים, ארזו אותם כמו שצריך, אין להם ריח של מפעל כמו שבאתר הסיני הזה שעשיתי ביקורות עליו. ביקורון זה נראה נהדר. והנה, זה השקית של המסכת פנים. ובעיקרון זהו חברים, אני מקווה שנהנתם מהפתיחת וביקורת של אתר ספרי פיקי. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, יש לי עוד כמה סרטונים כאלה שתוכלו לברר בערוץ שלי, פשוט תרשמו לערוץ ותוכלו לראות עוד מלא סרטונים שלי על יפן וביקורות ופתיחת קופסה, חטיפים, אופנה, כל מה שאתם רוצים. וזהו, אתם רוצים לשמור איתי קשר, זה גם אפשרי, כל הקישורים פה למטה, אני אשים גם את הקישור של האתר. ותודה רבה שצפיתם. לקחתי את זה, את השור החמוד הזה ממיינקראפט, אני לא זוכרת את השם שלו, אם מישהו יודע שיגיד לי, אבל הוא נראה לי סוג של שור פרה כזה. לא, פרה היא בעיצוב אחר, נראה לי זה שור, כי הוא נראה אדום כזה.